שבת שלום לכולם. שבת שלום. טוב לראות אתכם. אני הייתי בחול עכשיו לקצת עוד בזמן. וכיף להיות בבית. טוב, אז התהילים שלנו זה תהילים צדיק ה'. אז נקרא. לכו נרננה לאדוני, נריע לשאו ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל ארץ, אשר בידו מחקרי ארץ ותופעות הרים לו, אשר לא חיים והוא עשה, ויבשת ידיו יצר. בוא נשתחווה ונכרעה נברכת לפני אדוני עושה. כי הוא אלינו בנינו עם מרעיתו וצאן ידו, היום אם בקולו תשמע. אל תקשו לברכם כי מלווה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם וחנוני גם ראו פועל. 40 שנה סקוט בדור ואומרו, ואמר מותאם תועי לבב הם והם לא ידעו דרכם. אשר נשבעתי דעתי אם יבוא ומאון על מלכתי. היום אני רוצה להתמקד בפסוק הראשון וגם נלך הלאה, אבל אני רוצה להתמקד בפסוק הראשון ובמילה נריע. אז במילון, המילה נריע זה מוגדר כקריאות של התלהבות ושבח. עכשיו, כשאני מתלהבת, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני לא מחביאה את זה. אני קצת עושה רעש, כאילו מראה שאני שמחה ושמשבחים את אלוהים, ככה צריך. עכשיו, לפני שנטס לרומניה, אז כל העניין של ישועה, כל העניין של ברית חדשה, זה הרגיש לא נוח, אתם יודעים את ההרגשה הזאת עם היהודים שזה כזה, רומי בישועה, זר, ולאט לאט מורדים לך קצת פרופיל. עכשיו, כשהלכתי לרומניה, שם ישועה זה מה זה מקובל. או שאתה אורתודוקס, או שאתה קתולי, או שאתה... מה שזה לא היה, אבל ישוע הוא מקובל. עכשיו, כאילו כזה, לא יודעת חילוני. אבל שם מאוד התחזקתי, כי הבנתי שאיזה פתרון כפה אלוהים נתן לנו, וכמה עמוק זה שם. זה כאילו לא מבינים. ואנחנו לא צריכים לשים לב בכלל, כשאנשים אומרים לנו כזה, אתה גוי עכשיו, אתה לא חלק מהעם של אלוהים, בגלל שאתה מאמין בישוע. זה לא צריך להוריד לך פרופיל, ישוע היה יהודי, הוא היה חלק, והוא הנציג של עם שמודית. אם אנחנו קוראים לו פסוק זין, פסוק זין זה אומר, כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו בצאן ידו, אם בקולו תשמע. אז אם בקולו נשמע, אז אנחנו חלק מהצאן שלו, ואנחנו חלק מהעם שלו. עכשיו, פסוק ד' ו-ה', אשר בידו מחקרי ארץ ותופעות הרים לו, אשר לו הים והוא עשהו ויבשת ידו יצר. עכשיו אנחנו הולכים ליוחנן א', 3, הכל נהיה על ידיו ובלעדיו לא נהיה כל אשר נהיה, זה ישוע. אבל אז בלי ישוע לא היה וגם לא יהיה. אז לא משנה מאמא שלך, לא משנה אם אתה שם תפילים כל יום, כאילו 3 פעמים ביום, זה לא עושה כלום. אם אתה לא עושה מה שאלוהים אומר, ואין לך את הדף בישוע, הלך לך. שאלוהים יעזור לנו להיות גאים ושמחים שיש לנו אלוהים כל כך גדול, ושממש נריע ונעשה שבח לאלוהים, באמת נשמח. ולא ניתן לאנשים שלא מבינים מה הם אומרים, להחזר אותנו, או לגרום לנו להרגיש יותר מדי רע. אז בואו נתלהב מאלוהים, ונהיה שמחים לבשר. אמן. אמן.